רצח עם בעזה, רצח עם בתחת שלי. איזה רצח עם? איזה רצח עם יכול לקרות במדינה הזאת? קרה לנו רצח עם. לנו עשו רצח עם. לא לפאקינג עזתים האלה. הנה. הנה משהו שאני שונא. אתם מכירים את האינדיבידואל הדר מוכתר? הדר מוכתר. יש פעמים שבא לנו לאהוב אותה, ויש פעמים שבא לנו לשנוא אותה. כי היא אוהבת פשוט ללכת לשמאלנים, ימנים שאיבדו את החיים, כל מיני, כן, כל מיני, ופשוט לבוא אליהם ולהיות כזה. יש לי 2 תארים במדעי המחשב, זה אומר שאני יותר חכמה ממך, וזה אומר שאת צריכה לסגוד לי ולנשק לי את הרגליים. ויש פעמים שהיא אשכרה טובה. היא באה לכל השמאלנים שאומרים Stop with the genocide, stop with the genocide in Gaza. איזה, להוציא לך את העיניים במקום, יא בן זונה, איזה רצח עם. איזה, תסביר, תפרט, תגיד, איזה רצח עם. תגיד מה, אתה מטומטם או משהו? רצח עם בתחת שלי. אין דבר כזה. זה לא קורה ולא יקרה. רצח עם. רצח עם. רצח עם בתחת שלי. אין שום רצח עם בעזה. רצח עם קרה לנו. 7 באוקטובר, יודעים מה זה? או ששכחתם? כי אני מאמין ששכחתם, אני עושה את הסרטון הזה. חבר'ה, יש סרטון אחד שאני ראיתי של הדר מוכתר, שוואלה, בא לי פאקינג למות. בסרטון אחד, היא פשוט אומרת שיש לה 2 תארים במחשבים. ובגלל זה היא יותר חכמה ממישהי אחרת. שיש לה תואר אחד. הדר, כפרה עלייך. כפרה עלייך. תעצרי. תלכי על הסרטונים שבהם את מסדירה. מה באמת השמאלנים האלה עושים למדינה? יש לי 2 תארים במדע המחשב, וזה הופך אותי ליותר חכמה ממך, כי יש לך רק תואר אחד. אחי. יש לי 2 תארים במדע המחשב, למי אכפת? תראי, זה 2 תארים לתחת. אבל יש סרטונים שבאמת היא מפתיצה, ולפעמים אתה לא אוהב לראות את זה. אתה בא ואתה רואה סרטון שבו, לא יודע, איזה מטומטם שמאלני מגעיל כזה, תל אביבניק מגעיל, פשוט בא ואומר לה, כן, פשוט את הדבר הכי נוראי ששמעת בחיים האלה. כן, נו, מה לעשות, הם נרצחו, כי הממשלה בחרה שהם ירצחו, היא רצתה לרצוח אותם, היא שיתפה פעולה עם חמאס כדי לרצוח 1,200 יהודים במדינה. תגיד לי, אתה איבדת את השכל או משהו? מה, אתה חלק מהאילומינטי? מה זה הקונספירציה המפגרת הזאת? מה, אתה חלק מהאילומינטי, אחי? מה זה הקונספירציה המטומטמת הזאת? הממשלה רצתה שהם ימותו. לך צוד זין ותעוף. מה, אתה בתל אביב בכלל? לך. צוד זין בשקט, מה זה מה שנקרא. עכשיו תקשיבו לי טוב. אני לא אוהב את זה. לפעמים יוצא לה סרטונים פגז, אוקיי? פגז, ממש... גם אם המשיח בעצמו בו יבוא סרטונים פגז. באמת אני אומר לכם. אבל לפעמים בא פשוט להרביץ למכות. זה בדיוק מה שאני התחלתי לומר. לפעמים יש להדר מוכתר גולדן אייג' של סרטונים. ובאמת פה נמצא... עכשיו אני באמת רוצה שתראו את זה. אני כל כך רוצה שתראו את זה. זה כל כך מטומטם, באותו זמן כל כך מעצבן. לא, באמת, אתם חייבים לראות את זה. בבקשה. באמת, בבקשה. רוצים לחסל את עזה, רוצים לחיות איתם בשלום. איך אתה תחיה איתם בשלום? עם הפלסטינים. הם יחטפו אותך מהבית שלך שאתה ישן. הילדים שיגדלו, לא יחטפו אותי. לא כבר עשו את זה? מה זאת אומרת לא יחטפו אותך ואתה מטומטם? כבר עשו את זה. קיבלנו, כבר עשו את זה. כבר ילדים. אלפי... יחטפו אנשים, ואנשים, והם לא דואגים... בדיוק! פריים אקזמפל השמאל. זה כבר קרה, זה לא יקרה עוד פעם.
מטומטמת או משהו? בדיוק! אבל לא מאמין. חטף! להחזיר אותי! לא רוצים... אחי, די. די, באמת די, באמת, שמאל, אמא שלכם. די. למה אתם עושים את זה? לא. תגידו חברים, בא לכם לראות משהו חדש? הנה בבקשה. אני יותר חכמה ממך לדעתי. בוא נראה איך זה ילך הפעם. זה ילך טוב? מה אתם חושבים? בוא נבדוק. כן. אם היית חכמה היית מבינה בלי שתדבר הידיים. אוקיי, זו דעתך. מעניין כמה תארים אקדמיים לה יש. אתם רואים מה אני אומר? לפעמים סרטונים פגז, לפעמים סרטונים פח אשפה. אשפה! שאת הפה שלך. ובאותו הזמן, איך יש לכם את הזכות לומר שבעזה ישראל מבצעת רצח עם כשרוב מהמשפחות שלכם מתו? 1200 יהודים זה לא מספיק? לא, הם אמרו שזה לא מספיק, צריך עוד. אתם יודעים, יש אמירה אחת שאומרים, השמאל הקיצוני יותר גרוע מהטרוריסטים. השמאל החיצוני יותר גרוע מחמאס אפילו. זה האמירה, אמירת ברזל. ברזל, אחי. ברזל, משהו נוראי. יש עוד אמירה שאני דווקא ספציפית אוהב. לא משנה. אני לא אגיד אותה, יהרגו אותי. קיצר, זו האמירה שהיא הכי נכונה בעולם. השמאלנים, הפר לפט, הוא כל כך דפוק וכל כך מאיבד את המוח שלו ואת השכל שזה לא נורמלי. יש אנשים שכרגע מקטרגים את הלוחמי מילואים, את האנשים שמצילים להם את התחת. איך אתם יכולים להתחיל לקטרג ולהתחיל לרדת על חיילי מילואים שכרגע יורים כדורים באנשים כדי להציל אתכם? מסכנים את החיים שלהם בשבילכם ואתם יורדים עליהם? ועוד משהו, כי גם פה מערכת הביטחון נכשלה, הממשלה נכשלה טוטלית. ואני רוצה להגיד משהו אחד על מישהי, פשוט בת זונה, נוראית, חייבים להעיף אותה מהמדינה. היועמ"שית, אם היה אי פעם פרצוף דמותו של השטן, זאתי. היועמ"שית הזאת זה משהו נוראי. בחלק אחד, אתה פשוט רואה אותה יוצאת על לוחם מילואים שבטעות נפלט לו כדור על מחבל, גם אם בטעות או לא. את קולטת כמה את תפוקה? את קולטת כמה את מפגרת? הם הורגים אותם בשביל להציל אותך, ואת הורגת אותם? תגידי מה את מתו. באמת שאי אפשר להמציא את זה. תראו את החרא הזה. אני פשוט מסתכל, אני פשוט נהנה לראות. בנה של היועמ"שית גנב ציוד צבאי מלוחם ולא נשפט. כל הכוח של הבת זונה הזאת. הבן שלה גנב מלוחם מילואים. לוחם מילואים! ציוד צבאי! ולא שפטו אותו. למה? כי הוא הפאקינג בן שלה! וואי, אני לא יכול. בנה של היועצת המשפטית לממשלה, קצין, גנב ציוד מלוחם מילואים כדי לשרת את המדינה בתחילת המלחמה! עורך הדין שטיפל בסיפור, כי צורת התעסקותו בסיפור נובע גם כי מבין שמג"ד הגדוד יודע להגן לאנשים הנכונים במשפחה. שבוע לאחר תחילת כלל הלוחמים עלו על מדיהם, ובת חייל המילואים שהגיע ישר מחו"ל עם וסט קרמי יוקרתי שעבד לו באופן תמוה. כעבור כמה גילה של המצלמה, במקום בו הונח הציוד שנעלם, כתבנו ישי פרידמן חשף הערב 50 את הציוד שהתגלה במצלמות והדין את כל חיילי הגדוד. עמק! אני לא ממציא. לוחם סירב לחזור להילחם בעזה אחרי 250 ימי מילואים ונשלח לכלא. תגידו, אתם מפגרים? אתם איבדתם את המוח עכשיו?
הוא הציל את החיים שלכם בקרב, וזה מה שאתם עושים לו? אני כבר לא יכול, באמת שאני לא יכול. אני לא יכול, באמת, תראו את זה. אני לא משקר. לפני כמה זמן זה היה? חודשיים! רס"ר א' בן 26, לוחם ביחידת מילואים מובחרת, שירת מאז פרוץ המלחמה כ-250 ימים במצטבר. אני עמום. אני באמת עמום. לא רק שהבן אדם גם שירת, הוא עוד שירת 250 ימים, עוד הכניסו אותו לכלא. זה באמת בחיי, ביקר לי, אי אפשר להבין את זה. די, קיצר, המדינה שלנו איבדה את עצמה, מספיק, נמאס לי.